תודה. בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום שלישי בשבת קודש ד' מרחשוון תפשין פה. הנה יש לנו איך אנחנו זוכים להיות מחוברים לבורא עולם. איך כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך שמה, אעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך. בארץ ישראל, שמה מתחברים, איפה חברון, לשון התחברות, והתקשרות לבורא עולם. איך אברהם אבינו הכיר את בוראו, והוא ידע להתבונן ולהתקשר ולרדוף אחרי השם יתברך, וזכה להיות אברהם העברי. איזה זכות הייתה לו. אתם יודעים מה שהיה המעשה בדניאל. יום אחד נבוכדנצר חלם איזה חלום. כשהוא התעורר בבוקר מהחלום, הוא לא זוכר כלום, אבל דבר אחד הוא זוכר, שהוא חלם חלום. וגם שהחלום זה מסר חשוב מהאלוהים, אבל החלום פרח מזיכרונו. מה עושה נבוכדנצר? קורא לכל החכמים והחרטומים, חכמים שלו, ושואל אותם חד וחלק. שם היו כל הבבליים וכל הפרסים וחומייני. אומר להם, אני רוצה חד וחלק, תגידו לי מה חלמתי. הם הסתכלו אחד על השני, תמיעים, מאיפה אני יודעים מה זה חלם? מה אתה רוצה? נבוכדנצר כועס, מה? אתם לא יודעים מה אני חולם? שקרנים? אתם יודעים? אתם מסתירים ממני בכוונה? מזהיר אתכם. אם אתם מהר מהר לא תגידו את החלום, מוציא אתכם להורג. נתן להם זמן, והם היו שואלים את עצמם, ממתי חרטום או חכם צריך לנחש מה המלך חלם בלילה? ועוד, מאיפה הוא יודע שאנחנו מסתירים ממנו? אבל נבוכדנצר מתעקש, אמר לו, אתם תגידו לי, אתם מסתירים. אתם רוקמים עליי איזה משהו. קצב להם זמן, אם אתם לא באים, אתם החכמים פה. אם אתם לא אומרים לי מה החלום, מוציא אותם להורג, ואז הגיע הזמן, והם לא יודעים. אחד אחד, הורג אותם. שמע איזה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, הם גם היו מהחכמים. מה עושה דניאל? בוכה לקדוש ברוך הוא. מתפלל. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה החלום, מה הפתרון והכל. מיד שולח דניאל רב טבחים, תעצור את הטבח. יש חלום, יש פתרון. ודניאל הלך לנבוכדנצר, אמר לו את החלום, אמר לו את הפתרון. ובככה נח הדבר. אבל זה סיפור מעניין. מאיפה נבוכדנצר היה ברור לו שאלה החרטומים והחכמים שלו, רשע כזה, מאיפה ברור לו שהם צריכים, איזה המצאה זה? שהם צריכים לדעת מה הם, בלעם? מאיפה הם צריכים לדעת? אלא הוא הבין, נבוכדנצר, כמה היה רשע ורושע. הוא יודע שיש אלוהים שופטים בעולם. יש מנהיג לבירה. יש את הקדוש ברוך הוא. מוכרח להיות שיש את הקדוש ברוך הוא תקשורת בעולם. אין דבר כזה. שברוך הוא ברא עולם, אין לו תקשורת. זה לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא ישיר מספר פלאפון אצל איזה מישהו. אין דבר כזה. חייב להיות תקשורת פה.
שום גישה. למי יש תקשורת? לנביאים, לחכמים, לחרטומים האלה. זה גם גוי ערל, שפל, יודע שיש דבר כזה, הבין שפשוט, שאין דבר כזה שיש נתק מוחלט בינינו לבין הבורא. חייב להיות תקשורת. כל הפחות, חלק מהנבראים. מה, כולם בהמות? חייב להיות מסר בעולם. אז, והקשוחות דרכה מעביר את המסר. אז הוא חלם חלום ושכח, הבין שהקדוש ברוך הוא התקשר אליו, והשאיר הודעה, והוא צריך לשמוע מה ההודעה הזאת. חייב לדעת. כשברוך הוא מדבר איתו, והוא לא יודע מה דיבר איתו. אז הוא רוצה לדעת מה כשברוך הוא רוצה. מה... והוא חושב שהם מסתירים ממנו ויש בו איזה עוקץ. שהוא בטוח שהם קיבלו עדכון מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר, זה לא יכול להיות שיתקשרו אליי והעבירו לי איזה מסר ואני שכחתי אותו, אבל זה לא יכול להיות, זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. הקדוש ברוך הוא מעדכן. הוא אומר, וזה דבר אמיתי. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר קראו באמת. אלה אנשי שלמה של הקדוש ברוך הוא. אנשים שרוחניים, שבאמת הם קשורים להשם יתברך. וככה התגלגל הסיפור, שיש תקשורת עם חלק אנשים שבעולם. וזה פלא. אברהם אבינו, הוא היה איש התקשורת של הקדוש ברוך הוא. הוא היה איש הראשון שהוא הבין שמוכרח להיות שהקדוש ברוך הוא מתקשר עם העולם. אין דבר כזה. הוא הבין שיש מנהיג לעולם, הוא ידע להתחנן לפניו ולבכות לפניו, ואז הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאך גבריאל. לא היה לו לאכול, הביא לו את מלאך גבריאל, היה שם לו אצבע בפה, נותן לו חלב. זה הכל פלא פלאות. אז זה העניין הגדול. לכן, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להתקשר איתנו ואנחנו לא מבינים, יש בעיוש, יש צרות, יש אסונות, יש טילים, יש בילים. וזורחו, הוא כועס. למה? אנשים לא מתקשרים אליו. אברהם אבינו, הוא הידע איך כל יום לקום להתחנן לבורא עולם. כל שחרית, הוא תיקן תפילת שחרית, היה קם בבוקר, מתבודד, מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז... אלו אברהם אבינו, האיברים שלו הם מדברים איתו. איך הוא ידע מה לעשות, רצון השם? האיברים שלו, עד כדי כך. אלו איך הוא ידע לקום, לרוץ, באים אורחים, ללכת לקבל אורחים, פלא פלאות. אלא כל זה, זה התקשרות עם בורא עולם. זה פלא פלאות. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, ואעשך לגוי גדול, תלך לארץ ישראל, אעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלי השמך, וישר אברהם אבינו, אין לו בעיות. אומר, מי ששומר פה, שומר אותי למעלה, מה הבעיה שלי? אברהם אבינו הולך לפה, בא פה, בארץ ישראל, יש רעב. חייב לרדת למצרים, ערוות הארץ, כשהוא אומר, הולך. שם הטומאה הכי גדולה. אומר, איך אני אלך לשם עם אשתי? זאת אישה הכי יפה בעולם, שם כולם שחורים, מה נעשה? זה ערבת הארץ, מקום טומאה, כשהוא הולך שם, איך? אברהם אבינו סומך על הקדוש ברוך הוא כמובן. אבל כשאדם הולך בדרך השם, השם שומר אותו. אין דבר כזה, לא היה אותו מעשה שהיו נוסעים בספינה, והיו שם בספינה שני יהודים. והיה סערה גדולה, הספינה עגנה באיזה מקום, עד שתעבור רוח הסערה. והיה שם איזה יישוב, כולם התחלקו לבתים. שני היהודים האלה, אחד דווקא בא לבית של איזה יהוד. חשבו שהוא גוי, אבל הוא אומר לו, אני יהודי כמוך. נקח אותו למטה, מה זה? והראה לו, יש להם שוחט.
במחסן יש להם הכל, מה אין לו מתחת לאדמה? לא רק בחיזבאללה יש שם מתחת לאדמה. הראה לו, בוא תראה עיר. כשאנו פה שוחטים, יש הכל, פה אנחנו חיים, הכל בסדר, ואז אחד לאכול אוכל. השני, נפל בחלקו איזה גוי. מה יעשה? היה חייב לאכול נבלות וטרפות. מסכן. כשאחרי שבועיים, שקטה רוח הסערה, אפשר לנסוע, אז כולם התאספו לספינה. נפגשו שני יהודים, זה אומר לו, אני איזה, אתה יודע, כשחוץ ממני יהודי, איזה צדיק, וזה, ואומר, אני אוי ואבוי, למה אני גם שומר, אני גם יהודי. אז לא הבינו, למה זה בצורה כזאת, זה בצורה כזאת. אמר, כשחכה נגיע לאיזה יישוב, יהיה רב, נתכנס אליו. באמת, הגיעו לאיזה מקום, נכנסו לרב, הרב אמר לו, אתה, בוודאי, אתה לא אוכל עד שאתה לא חוקר, של מי ההכשר, איך זה, מה זה, עדי כתב. אבל אתה השני, שנפל לך ככה, אתה כשר, אמר לך, כן, אתה אומר, בסדר. לא הולך ויותר חוקר ורוצה לדעת טוב. לכן אומרים רבותינו, כי שפתי כהן שבירו דעת. צריך שאדם באמת, הוא מתקשר לבורא עולם דרך הדברים הקדושים הללו. לא כתוב, אברהם אבינו, הייתה אכילתו כנגד 74 אנשים. מה פירוש אכילתו כנגד 74 אנשים? מה, אוכל כמו 74 אנשים? אז הוא אומר, הגרא, האכילה זה אכילה רוחנית. ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו, זה נהנו מזיו השכינה. אומר, אברהם היה... היה לו התקרבות גדולה לקדוש ברוך הוא, היה אוכל מזיו השכינה כנגד 74 אנשים ברוחניות, לא סתם. למה? היה דבק מאוד בקדוש ברוך הוא. חזק. לכן אמר לו, כשהוא, ואברכה מברכך, אבל מקללך האור. ואברכה מברכך זה לשון רבים. מקללך האור לשון יחיד. למה? אומרים רבותינו, משה למה הדבר דומה? לאדם טוב שהלך לעשות מעשה טוב. אמר לעצמו, מעצמו, מדוע שאלך לבדי? אם יכול איני לזכות אחרים מוטב. הלך ומצרף עם בואו עוד, עוד, בואו, כולכם. אבל אדם, שהשם הצילם לו הולך לעשות עבירה, הוא מתבייש שיראו אותו. הוא לא יגיד לאחרים, בואו גם אתם. הולך לגנוב, מתפחד. אבל כשאדם הולך לדברים טובים, להתגשר לקדוש ברוך הוא לדברים טובים, אז הוא זוכה. זכות גדולה. ככה הוא מתקשר לקדוש ברוך הוא. אז הוא לוקח איתו עוד חבר'ה. לכן, ואברכה מברכך. אבל מקללך, אם הולך לדברים לא טובים, אדם הולך לגנוב והולך לבד, הוא לא רוצה שידעו עליו, בוודאי. ככה זה הדרך. לכן אברהם אבינו ידע איך להמליך עליו את הקדוש ברוך הוא. פלא פלאות. זה כל היה, כל העבודה של אברהם אבינו היה להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם ולהכניע את כל הסתרא אחרא. כל המלחמות, כל המריבות שהיו לאבות, הם רצו להראות לגויים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הוא השולט בעולם. וזה ממש חזק. איך אברהם אבינו עכשיו רואה שנשבע אחיו, איזה חסד הוא הולך לעשות? אנחנו כבר אמרו רבותינו, אתה רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להיות קרוב למשפחה, לאחים שלך, קרוב לזולת. ברגע שאדם עוזר לחבריו, אז הקשוחו עוזר לו. אומר לו, איך אתה מתנהג? איך הקשוחו לקח אברהם אבינו? איך לקח משה רבנו? ראה אותו מרחם על הבריות, כל היום מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. ראה אותו איך הוא מתנהג עם הצון. אמר לו, בוא תנהג את צוני. דיבר איתו הקדוש ברוך הוא. ואיך שאדם הוא מתנהג, איך המסירות נפש שלו, השוחו מציל אותו.
וזה אברהם אבינו, איך הוא הלך להציל את בן אחי ואת לוט? היה בן אחים. אפילו שהיה דה רשע. אסור לאדם להעניב עיניו ממשפחתו. אפילו שהם לא מתנהגים בדרך השם. אברהם התגבר כנגד ארבע מלכים ומחניהם, אפילו שהיו גיבורים מאוד. כל זה בשביל להציל את לוט ואת רכושו. אברהם אבינו, הוא כתוב בזוהר, כל מה שיציא אותו מביתו ללכת, הוא חשב בכלל לעשות מלחמה, אבל הצער של לוט אחיו, לא עזב אותו. אמר, אני יכול לבדות אותו, ואם לא, ימות תחת איתו בשביה. לא יעזוב את בן אחיו. ולכן זה מעשה אבות סימן לבנים. צריך לדאוג דבר ראשון לקרובים. אחר כך לרחוקים, אבל צריך לדאוג לעם ישראל. עם ישראל, כל אחד ואחד הוא קרוב אלינו. ברוך השם, לפעמים רואים אנשים איזה בעלי חסד, איך הם עוזרים, איך הם מטיבים לציבור. לפעמים שוכחים, אבל כתוב מבשריך אל תתעלם. מה צריך קודם כל שאדם, מה זה מבשריך אל תתעלם? שאדם יחנך את עצמו. מה, איך? קודם כל בבית, כמו מאיר. איך הוא עוזר בבית? בא לאשתו, לבני ביתו, למשפחה הקרובה. ואז אחר כך יכול להשפיע על האחרים. כלומר, קודם אדם יעשה חסד. אוקיי? מה זה עם עצמו? זה אשתו. כשהוא יעזור לאחרים, הוא יהיה הכי טוב. שהוא ידאג. במה אומרים לו? נגיד לצאצאים שלך, לאשתך, לילדים, לאביך, לאחים שלך. אדם צריך גם להשתדל לחתן את הילדים שלו, לסדר להם שידוכים טובים. זה אדם חייב. כלומר, הוא צריך לעשות רצון השם. אדם, איך ירגיל את עצמו? חסד, בלי, על ידי החסד הזה הוא נדבק על הקדוש ברוך הוא. קודם כל עם בני ביתו. זה דבר ראשון. אחרי שעשה עם בני ביתו, זה גולש בחוץ. אבל קודם כל עם בני ביתו, אחר כך עם הישיבה. חברים שלו בישיבה. סלם פרנות. כן, ככה זה הולך. פעם ראו, אתה יודע מה זה רבי עקיבא איגר? היה גדול העולם. ראו אותו בברשה, מסתובב בסמטאות, מחפש איזה דירה. אמרו לו, מה רבנו הגדול בעולם? מה אתה מטריח את עצמך לבקר איזה אחד קרוב? אמר להם, כתוב, והתעלמת. גם זה ציווי. לפעמים מצווה עליך להתעלם, כמו זקן בעיני לפי כבודו. תמיד חכם, זקן, אסור להשמיד את כבודו. אז הם אמרו לרבי עקיבא איגר, תשמע חביבי, והתעלמת? אומר כתוב, אמר להם רבי עקיבא איגר, כתוב שתי פעמים בתנ"ך והתעלמת. האחת בהשבת אבדה, והשנייה כתוב, מבשריך אל תתעלם. אומר, זקן בעיני לפי כבודו פטור, רק ביחס להשבת אבדה. אבל מבשרך תתעלם בקרובים, לא ראינו שזקן פטור. על זה נאמר, אל תתעלם. זו תשובה חזקה, אמר להם, בעקיבא איגר. לא היה רב חיים עוזר, רב חיים עוזר הוא
היה אחד מגדולי ישראל. אז היה פעם איזו אסיפה, פתאום הוא רואה איזה אחד, נכנס, שואל לכם, הוא מספר נפדיו. אמרו לו, מה קרה? אומר, זה בן דוד, מבשריך אל תתעלם. אני חייב להוקיר אותו, לכבד אותו. אני לא זוכר, היו אומרים, פעם בישיבות, יש שלושה רב חיים. האחד זה רב חיים עוזר. אומר, צריך לעזור. רב חיים עוזר זה צריך לעזור. והיה עוד רב חיים. לא, לא, קשור לעניינים. זה רב חיים עוזר, לא, זה הזכיר לי. לא, לא, בענייני, נכון, אבל בעניינים של... אגודת ישראל, כן, כן, כן. כן, לא, אבל היה, אז הם אומרים עליהם, זה כשאתה מתחתן, אומרים, אתה צריך להיות רב חיים. אחד, רב חיים עוזר, ויש רב חיים עוזר, ויש רב חיים... לא, היה כמה רב חיים, אז צריך להגיד לו, טוב, אני לא זוכר. לא משנה, העיקר שפעם גם כן, אתה יודע, הרב שח התקשר למנחם פרוש, אתם הכרתם מנחם פרוש, זה אבא של פרוש פה. אומר, אני רוצה שתכתוב לי מכתב לאיזה אחד שהוא צריך חיפות לעזרה. אומר, אף פעם הרב לא דיבר איתי. אומר לו, זה מישהו מהמשפחה בכתוב בשרחה תתעלם. אז אני צריך שתעזור לי. הם היו יודעים איך... אני כבר סיפרתי לכם על, על רבי לזקס. אני מכיר רבי לזקס. רבי לזקס היה שכן שלנו, היה גר בצפניה. הוא נכד של החפץ חיים. נכד שלו. והוא היה מביא כל שנה מצות לשכן, רבי יוסף כהן. רבי יוסף כהן זה אבא של רבי דוד כהן, ראש ישיבת חברון. הוא היה דגר דלת ממולי. אז הוא אמר לי, רבי יוסף כהן, אמר לי, זה רבי דד זקס, זה הנכד של החפץ חיים, הוא כל שנה מביא לי מצות, והבית שלו בצפניה היה פתוח, אתה יכול לבוא באמצע הלילה, להיכנס אחד החדרים לישון, היה בן אדם מיוחד. אבל הוא גאון, הוא היה ראש ישיבת חברון. אבל בצעירותו, הוא לא היה, הוא היה מאחר. אז אמר לו המשגיח, אני אמרתי לכם את זה, אמר לו המשגיח, למה אתה לא מגיע בדיוק בתפילה, אתה מאחר? אמר לו, כבוד הרב, אני רואה איזה משפחה, אני חייב לעזור כל בוקר, כשאני אלך לתפילה, אני נתקע במקרה מעורר רחמים. מה מדובר? אומר אישה, אני נתברכה בילדים רבים, כל בוקר אני שומע את הילדים בוכים, אחד צורח שיקבל את הבקבוק שלו, אחד צורח לשלוח אותו לבית הספר, השני ארוחת בוקר, אז אני הלכתי לעזור. לפעמים מספיק להגיע להתפלל, אבל אני רוצה, המשגיח התפעל, התרגש. הוא אומר, זה, הרגישות זה מתאים לנכד של החפץ חיים. אבל המשגיח, פעם, פעמיים, שלוש, אומר, תשמע, תיקח אותי. מי זאת האישה הזאת? אני רוצה לקרן, אני רוצה לראות. האם היא אלמנה, גרושה? אומר לו, חש בשלום, כבוד הרב. היא, אברך צעיר, יש לה בעל, ובעלה זה רבי דד זקס. ומגבעת גמילות חסדים. בבית, הילדים צורכים. מה אני אעשה? פלא פלאות. אתה יודע שהסטייפלר היה הולך לישון, היה רואה כמה אשתו עייפה, והלכה לישון בלי לנקות את המטבח ולהכין.
היה, אין דבר כזה שהוא ילך לישון בלי לנקות את הכל, שכל המטבח יעמוד על תילו, שבבוקר היא תקום, היא תמצא המטבח מסודר. איזה חסד זה? שכל רגע לומד. כן, אבל מה זה, אני יודע, יש רבי חיים מוולוז'ין, מה זה עוזר לי שיהיה בשביל... אברך צריך להיות רבי חיים עוזר, רבי חיים מבריסק, רבי חיים מ... כן, לא, אבל... טוב, בסדר, אנחנו נ... רבי חיים סומך. נראה את זה, נראה. בואו נלך לישעיה, לנשמת פהימה שושנה בצרחה בשמעון, לנשמת נחה בדבור.